ההתחלה הצנועה של יוסף היא משל לחייו הצנועים של ישוע המשיח. לא לחינם יש את המונח הידוע שנקרא משיח בן יוסף. כאן אנחנו לא מדברים על שתי דמויות שונות, אלא על דמות אחת, ממש כמו יוסף בזמנו. גם המשיח בעצמו התחיל בצורה מאוד צנועה. האם הפרושים יכולים לראות בישוע את המשיח? האם האחים של יוסף היו יכולים לראות את יוסף כשליט מצרים, שבסופו של דבר יציל את המשפחה שלהם? הם סנעו אותו! הם סנעו אותו! עד כדי כך שהם היו מוכנים להרוג אותו! הם מכרו אותו לעבדות מצרים. האם הם יכלו לתאר בדמיון הפרוע ביותר שלהם שיום יבוא והם ישתחוו לפניו באמת כמו שהוא ראה בחלום? יוסף הוא משל מאוד מאוד חזק למשיח ישוע. בהתחלה אנשים לא ידעו איך לאכול אותו. וכאן אנחנו רואים בחנוכה, ולמה דווקא בחנוכה הפרושים שהם הדתיים של אז, החרדים של אז, הם באים לישוע ואומרים לו, עד מתי אתה תחזיק אותנו במתח? למה הם במתח? למה הם במתח? למה הפרושים היו דווקא בחנוכה במתח? מה קרה בחנוכה שהם ציפו שיקרה? מה שקרה לה, יוונים, נכון? שיקום מישהו ומה יעשה לרומים? יעיף אותם החוצה וסוף סוף עם ישראל יוכל למשום לרווחה. שיהיה מין נס חנוכה כזה. והם אומרים, אז מה אתה משאיר אותנו במתח? הם לא מבינים את הפועל של המשיח, למה? כי הם רואים במקום את המצב דרך הנבואות, דרך הנביאים, הם רואים את זה דרך הרהורי ליבם ומה שהם רוצים לראות. הם כבר רוצים לראות את הרומאים החוצה. האם גם הרומאים צריכים לקבל ישועה? חס וחלילה, להשמיד אותם. זה בעצם גם מה שהיה אז עם יונה, שאלוהים שלח אותו לנינווה, חס ושלום, שיעמוד אולי זרוק עליהם פצצת אטום. זה יהיה עדיף מאשר להושיע אותם. אבל אלוהים יש תוכנית אחרת. הוא רוצה להושיע את כל בני האדם, כי כל בני האדם זקוקים לישועה. הוא רוצה להגיע לכולם, וזה בעצם החג שלנו שאנחנו מזכירים אותו. חג החנוכה מדבר על האור שבא לעולם. האור הזה שבהתחלה נראה כמו יוסף, אור קטן, אחר כך במצרים הוא אור גדול. יוסף שמתחיל בקטן בישראל, ואחר כך הוא עובר אל העולם והופך שם לאור גדול מאוד. זה בדיוק התמונה של המשיח. בדיוק אחד לאחד. אתם יודעים שעל יוסף, איזה כינוי יש ליוסף ביהדות? יוסף ה? צדיק. צדיק. למה דווקא הצמידו ליוסף את הכינוי הצדיק? כי לא כתוב שהוא עשה שום דבר רע. שהוא עושה צדק. אין לו, הוא, אין עליו שום קטן בשום דבר שהוא עשה. הוא תמיד עמד לצידו של אלוהים, וזה לא אומר שיוסף היה אדם מושלם, אבל מה הצדיק אותו? העובדה שהלב שלו היה נתון כל הזמן רק לאלוהים. הפרושים לא יכלו לראות את ישוע כי הם ראו אותו דרך הרהורי ליבם. כל מה שהם רואים זו דמות צנועה וחסרת כל כוח פוליטי וצבאי. ממש האנטיתזה של מלך המשיח. רבים מן העם, אנחנו ממשיכים וקוראים, לא ממשיכים, אלא בפרק ז', פסוק 31, רבים מן העם האמינו בו ואמרו, כאשר יבוא המשיח, האם יעשה ניסים יותר מאשר עשה זה? רבים מהעם האמינו בישוע בזכות הניסים שהוא עשה, אבל למרות זאת הייתה מחלוקת בעם. בכל שנה העם חיכה לגואל, אבל במיוחד בחג החנוכה, הייתה ציפייה של העם למושיע שיקום, וכמו מתתיהו, יגאל את העם. הנבואות על המשיח בספרי הנביאים לא מתאימות לציפיות של העם. ואם אנחנו כן הולכים לנביאים ודופקים על הדלת של ישעיהו, דופקים על הדלת שלו ואומרים, תספר לנו קצת על המשיח. הוא יגיד, הם לא יאמינו לכם, אני כבר כתבתי על זה. ישעיהו פרק נון ג' פסוקים 1-3, מי האמין לשמועתנו? וזרוע אדוני, על מי נגלת? מי יכול להאמין שזרוע אדוני, זאת שהוציאה את בני ישראל ממצרים, תתגלה עליו?
ויעל, תשימו לב להתחלה הצנועה, ויעל כיונק לפניו, וכשורש מארץ צייה, לא תואר לו ולא הדר במראהו, ולא מראה ונחמדהו. נבזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוע חולי, וכמסתר פנים ממנו, נבזה, ושימו לב למילים האחרונות, ולא חשבנו. אנחנו לא חשבנו אותו. מי היה חושב שיוסף כעבד שנמכר לישמעאלים והובל כעבד למצרים יהיה לבסוף למושיע מצרים ועמים רבים אחרים כולל המשפחה שלו? ישעיהו מצהיר מי האמין לשמועתנו. עד כמה שזה נראה בלתי אפשרי, ביאת המשיח הראשונה הייתה חייבת להיראות אך ורק דרך העיניים של מי? נביא. של הנביאים. ביאת המשיח הראשונה חייבת להיראות דרך העיניים של הנביאים. הם ראו אותו כפי שהוא היה באמת, לא כפי שהעם רצה לראות. הגרסה הצנועה של יוסף במצרים בעצם לפני שהפך להיות למשנה פרעה. משיח בן יוסף בבית סוהר. משיח בן דוד צפנת פענח שליט מצרים. זה בעצם שני ניגודים באותו אחד. אין שני משיחים. יש משיח אחד שמגולם בו משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. בדניאל פרק ב' אנחנו קוראים על החלום של המלך נבוכדנצר, שחלם על הפסל שסימל את כל ממלכות העולם לאורך ההיסטוריה, מבבל ועד ימינו אנו. הממלכה האחרונה היא מלכות אלוהים שתקום לכמה זמן? לעולם. כל מלכויות האדם על פני האדמה יעלמו, והמלכות היחידה שתיוותר תהיה מלכות נצחית שהיא מלכות השמיים. מלך המשיח הוא יהיה המלך. ושימו לב לדניאל פרק ז' פסוק 13. ובימי המלכים האלה יקים אלוהי השמיים מלכות שלא תחרב לעולם. זה דניאל, דניאל פרק ב' 44. מלכות זו לא תעבור לעם אחר, היא תפוא, כמו שאר המלכויות שאתם יודעים לפי פרק ב', היא לא תעבור לעם אחר, היא תפורר את כל המלכויות האלה ותשים להם קץ, והיא תקום לכמה זמן? לעולם. ואנחנו קוראים את החלום הזה של נבוכדנצר, ורואים שכל מלכויות האדם על פני האדמה יעלמו, והמלכות היחידה שתישאר היא מלכות אלוהים. פרק ז' פסוק 13, כמו שאמרנו, רואה הייתי בחזיונות לילה, והנה עם ענני השמיים בא אחד הדומה לבן אדם, ועד עתיק יומין הגיע והובא לפניו. כאן בדניאל ז' הנביא מקבל חזון מדהים. דניאל רואה את אלוהים יושב על כיסאו, כאן הוא נקרא עתיק יומין, ומישהו דומה לבן אדם מובא לפניו. וזוהי גרסת משיח בן יוסף. למה? כדי להבין את זה, אנחנו צריכים לקרוא את הפסוק במשמעות המקורית שלו בארמית. אבל לפני שנגיע למילה בארמית, אנחנו חייבים להתייחס גם לעלילה. כאן אנחנו רואים שעם ענני השמיים מגיע אחד שדומה לבן אדם, והוא מובא אל מול מלך המלכים שיושב על כיסאו. זוהי בעצם ההתגשמות של נבואת ישעיהו. המשיח עדיין בגרסת משיח בן יוסף, הוא צריך להיות קודם מובל לכיוון הקרוב ביותר לאלוהים. איך אפשר לעשות את זה? הדרך הכי טובה להתקרב לאלוהים היא אך ורק על ידי קורבן. ככה אלוהים התחיל מספר ויקרא. אם אדם מישראל רצה להתקרב לאלוהים, מה הוא היה צריך? הוא היה צריך קורבן. הקורבן היה מכפר על חטאיו, וכך הבן אדם היה מתקרב לאלוהים, בזכות הקורבן. אז איך בעצם המשיח, משיח בן יוסף, מתקרב לכיסא הכבוד של אלוהים? בשביל זה צריך לדעת ארמית. כדי לדעת ארמית, אנחנו צריכים לפתוח את דבר אלוהים ולהבין את המילה שכתובה שם. אנחנו רואים שישעיהו נ"ג פסוק 7 כתוב, כסה לטבח יובל וכרחל לפני גוזזי הנעלמה ולא יפתח פיו. זה קורבן תמים, קורבן שבא
לפני אלוהים. הוא בא לפני המזבח. ככה הנביאים ראו אותו. ככה הנביאים ראו את משיח בן יוסף. בן האדם, משיח בן יוסף, אמור לפני שהוא הופך למלך המשיח, משיח בן דוד, הוא אמור להיות מובל לפני אלוהים כסלע טבע. כך הוא צריך לעמוד לפני אלוהים. אבל איך אנחנו קוראים את זה בדניאל 2:13? בעברית כתוב מובה, אבל בארמית, שימו לב מה כתוב. אנחנו ניגשים למילה מובה בארמית. המילה היא הקריבוהי. המילה מובה בארמית הקריבוהי. וזה מדהים לגלות ששורש המילה בארמית הקריבוהי קשור למילה קורבן. וככה הוא מתקרב, ועד עתיק יומין הגיע והובה לפניו, המילה בארמית הובה, הקריבוהי. האם זה מקרי שמלך המשיח בעצם מובה לפני אלוהים כקורבן? המשיח קודם כל צריך להיות מובל אל מול כיסא הכבוד של אלוהים כקורבן, ורק אז הוא בניצחון משיג את הניצחון הגדול ביותר על החץ ועל המוות. רק אז אפשר להכריז עליו משיח בן דוד. ואז שמכריזים עליו משיח בן דוד, דניאל זין 14, שלטון וכבוד ומלכות ניתנו לו, וכל העמים, האומות והלשונות עבדו לו, שלטונו שלטון עולם, שלא יסו וממלכתו לא תכלה. אז המלך השמיני הזה ימלוך לעולמי עולמים. המלכות שלו תקבל את הכבוד מכל העמים והלשונות, וזאת מלכות שקמה לעולם. מי שלומד את דניאל פרק ב' נדהם לגלות מבבל ועד ימינו אנו את כל ההתחלפות של המלכויות. ממלכת בבל שהתחלפה בממלכת מדי ופרס, שהתחלפה בממלכת יוון, שהתחלפה בממלכת רומא, שממנה נבעה בסופו של דבר הקרן הקטנה שהיא מייצגת את אירופה המודרנית שאף פעם לא התאחדה, וזאת המלכות האחרונה שאנחנו חיים בה היום. זה המלכות שאנחנו חיים בה היום. האימפריה הרומית כבר מזמן לא קיימת. אנחנו עכשיו עומדים במלכות האחרונה לפני המלכות עולם של ישוע המשיח. אז היום אנחנו ראינו את ההקשר הכל כך מדהים בין הפרשה, פרשת וישב, הסיפור הכל כך יפה על יוסף, על הקשר המדהים שיש לו בעצם לסיפור של המשיח. שבסופו של דבר הוא התחיל מאור, אור קטן מאוד, והוא יגיע לאור הגדול ביותר. שכל העולם יהיה עולם חדש, והוא יהיה השליט הבלעדי של העולם. שאלוהים יברך אותנו, ואנחנו נזכור שסיפור הזה, שמקביל לסיפור של המשיח, צריך להשפיע על החיים שלנו מיידית עכשיו, כי אנחנו עומדים היום לפני חזרתו של המשיח. שאלוהים יברך את כולנו, ושיהיה חג חנוכה שמח. בואו נתפלל ביחד, ונקבל את המקהלה שלה. בואו נתפלל. לפניך אבינו שבשמיים, אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לך על ההזדמנות שהייתה לנו הערב לשמוע בפרשת וישב, על התוכנית הפנטסטית שיש לך להושיע את כל האנושות עם ישוע המשיח. תודה לך על הסיפור של יוסף הצדיק, שאנחנו יכולים לראות את המקבילות שלו לסיפור של המשיח. ואני מודה לך אבא שאתה נותן לנו תקווה שרק אתה יכול לתת. ואני מבקש אבא, היום שאנחנו חוגגים את הנר שני של חנוכה, שתביא את האור הגדול הזה אבא לכל מי שהלב שלו פתוח. אני מתפלל בשביל החטופים בעזה, בשביל החיילים והחיילות שלנו, בשביל כל הפצועים בבתי החולים, בשביל המשפחות של החטופים, בשביל המשפחות השכולות, בשביל כל מי שחווה טראומה נוראית מאז 7 באוקטובר ועד היום, שתברך אבא את עם ישראל, שהעם שלך אבא יקבל את הברכה הגדולה מכל, שיקבל אבא את המסר רק ממך, ושאנחנו נקבל אבא כולנו את הישועה וישוע המשיח. תודה על הכל, תברך את כולנו, שהערב הזה ימשיך להיות התפארת שלך, כי אנחנו מבקשים הכל בשם של ישוע המשיח. אמן ואמן. אמן. אמן ואמן.